שלום שוב חברת הכנסת שלי יחימוביץ' המחנה הציוני. את לא אהבת את העובדה שיושב ראש המחנה הציוני העניק חסד של כמה ימים לקואליציה. אכן לא היה שום מקום להעניק את החסד הזה. למה? רשת ביטחון נותנים בעניינים שהם עקרוניים, לאומיים, ביטחוניים, ענייני שלום או עניינים חברתיים כבדי משקל כדי לא לפגוע בציבור. כאן מדובר ביציר כפיו של הליכוד, באדם ששום אזרח בישראל לא רוצה לראות אותו שליח ציבור. למה יציר כפיו של הליכוד? אצלכם לא יכולה להיות איזושהי טעות מהסוג הזה? בכל מפלגה יכולה לקרות טעות מהסוג הזה? תיאורטית זה יכול להיות, אבל בעובדה... פואד כזה למשל? אני הראשונה לומר שמפלגה בוודאי צריכה להביע עמדה מוסרית. למשל בבחירות לנשיאות סירבתי להיות בעמדת הסיעה של תמיכה בפואד, ותמכתי ברובי ריבלין לנשיאות, מה שאז נראה מאוד יוצא דופן. בפירוש אני חושבת שלחברי כנסת צריכה להיות עמדה מוסרית, והם צריכים להוקיע ובוודאי לא להתייצב מאחורי מישהו בשום צורה. אין לי אפילו מילים לתאר את הפרשייה הזאת, אבל אני בטוחה שכל אדם בבית מתכווץ בכיסאו באי נוחות, ולא ככה אנשים רוצים לראות את נבחריהם בכנסת, וזה ממש בלשון המעטה. אז אם לליכוד יש קישוט מפוקפק כזה, שהולך ומסתבך, אין שום סיבה למפלגת העבודה, למחנה הציוני, לתת רשת ביטחון, ולמפרע, רשת ביטחון הילה זה לכל הצבעה, זה גם להצבעה על חוק גזעני, זה גם להצבעות אי אמון, אנחנו אומרים... לא, זה לא לכמה ימים רק? כאילו גם בג'ונגל יש איזה שהם כללים של ג'נטלמניות. למה ג'נטלמניות? מה, אנחנו בבית לורדים? למה אנחנו צריכים לחלץ? למה אנחנו צריכים לחלץ את הליכוד? מה דייסה הזאת שהוא נקלע לתוכה? למה לא להיות אופוזיציה לוחמת ולראות את הליכוד מתחבט ומתלבט, נותן לאורן חזן לנהל ישיבת כנסת, מתבייש, שוחה בקלונו שלו, מתחבט איך לפתור את הצרה הצרורה הזאת. יש ערימה של, אני של, לא רוצה לקרוא לזה בשם, של משהו באמצע הסלון של הליכוד, ואנחנו באים ומנקים את זה עם תוריה. זה אבסורד, זה דבר שהוא לא אופוזיציוני. מה עושים? היית חברת יושבת ראש שוועדת האתיקה. כן. נכון, מה עושים איתו? קשה לי לומר, אני חושבת אפילו שלוועדת האתיקה אין באמת כלים להתמודד עם התנהגות שנעשתה לפני הבחירה לכנסת. בדרך כלל התלונות הן על תפקודו כחק. של חבר כנסת כחק, ולא על ההיסטוריה הקודמת שלו. לכן מבחינת כלים של ממש לטפל בסיפור הזה, אני חושבת שלוועדת האתיקה אין כלים, יש לה כלים בזמן אמת על התנהגויות כאלה של חבר כנסת מכהן, וכאן ידה נטויה, היא יכולה לעשות הרבה מאוד דברים, אבל לעולם לעולם לא למנוע מחבר כנסת להצביע. זה זכות דמוקרטית, okay. שאסור ליטול אותה בשום תנאי, כי אחר כך זה יכול להיות מדרון חלקלק שבו ינטלו זכויות דמוקרטיות כאלה מעוד חברי כנסת. זה בכלל לא, את יודעת מה איילה, זה לא מתחום הפלילים, זה לא, אפילו לא מתחום כללי האתיקה, זה מתחום הגועל, זה מתחום הדברים שלא יעשו. אז מה אפשר לעשות מבחינה ציבורית, ארי? מה אפשר לעשות מבחינה ציבורית? וסמים עושים לנו הגענו למצב שבו רק הרשעה פלילית היא התנאי, וגם לא תמיד, כמו שנאמר כאן, ובצדק, אגב, הצעת חוק שלי, לא לאפשר למי שהורשעו, מי שישבו בכלא והורשעו בעבירה שיש עם הקלון לחזור לחיים בכנסת, נדחתה. ושל חוטובלי, נדמה לי. שלי ושל חברת הכנסת ציפי חוטובלי נדחתה שוב ושוב ושוב, ואחר כך מזרחה הצטרף, זה לא עבר. ובאמת הגענו למצב שבו ברגע שאתה מקבל את החותמת שלא פלילי, אתה כבר בכלל צדיק. נקי, צדיק גדול, ובכלל לא מופעל. לא מופעל העניין של שיפוט מוסרי, ורק דבר אחד היה לה ברשותך. אני לא רוצה שמכל הסיפור הזה אנחנו נצא כאילו הכל בתחום הבליינות והפרחחות והכל חוקי. יש דבר אחד שצריך לבדל אותו מאחרים ליתר חומרה, והוא הסחר בנשים. אם אכן זה נכון. אם זה נכון, זנות, זה חמור ביותר. זנות זה לא מקצוע, זנות זה קורבנות, זנות זה לא סקס, זנות זה אלימות. אוקיי. זה התאמרות בגוף האדם ובנפשו. זה דבר שצריך... רק נציין שהוא טוען לחברותו. יש משפחה חפות בעניין הזה. אבל חבר'ה, אני אומרת אם זה נכון. כיוון שאנחנו מדברים על זנות, אפרופו הפרשה הזאת, צריך לבדל את הדבר האכזרי הזה. זה כל הפטנטים הם גורים, אבל להחזיר למרכז באמת זה פטנט... אין שיטה שהיא נקייה מפגמים, אבל באמת באמת בסוף, ככל שהגוף גדול יותר,
חופשי יותר. ככל שהבחירות פתוחות יותר, ככה קשה יותר לעשות דילים, קומבינות, להפעיל לחץ. אתה לא יכול, גוף של 100,000 איש לא יכול להפעיל לחץ כמו גוף של 3,000 איש, ואני מאוד מקווה לטובת הדמוקרטיה הפנים-מפלגתית בכלל במדינת ישראל, שלא תתקבל החלטה מזוויעה שבה המרכז מחליט. אני חייבת להגיד שגם אצלנו כמובן השיטות הן פריימריז, ואני יכולה להגיד לך שאין ציר אחד בוועידה שהיה רוצה להחזיר את הכוח לוועידה סלש למרכז, ויש הכרה מוחלטת בנחיצות של הפריימריז. תכף אני אשאל אותך אם אתם מצטרפים לממשלה. שני מרכיבים. אחד, אחרי הבחירות האחרונות, נתניהו חד משמעית הוא זה שניצח את הבחירות באופן אישי, ובמובן המוסרי האמיתי העמוק, הוא האיש שהכוח צריך להיות בידו. ולכן הניסיון במובן הזה בעצם לעקר אותו, אתם משמש במילים יותר חריפות מאלו, הוא ניסיון שהוא באמת, הוא קודם כל לא ראוי במקרה הזה באופן עמוק. מעבר לזה, אם הליכוד חפץ חיים, מרכז הליכוד כמו שהוא היה בזמנו, הביא להתרסקות של הליכוד. והחברי המרכז האלו, אם הם ילכו על האינטרס המיידי שלהם, הם בסופו של דבר יביאו, אם ימיתו אסון פוליטי על המפלגה שלהם, זה לא עניין רק נורמטיבי, כן, זה בסופו של דבר עניין פוליטי. לא, זו לא חשיבה רציונלית שאתה מגיע למקומות האלה. לא, זה בין אינטרס קצר טווח, בסדר, אבל לא הם יקבלו כוח רציונלית. לשנה, והם יאבדו את הכוח בעוד שנתיים. כי התוצאה תהיה מפלגות בלתי דמוקרטיות בעליל, אוקיי. כמו של לפיד וליברמן, שאין בהם שום תהליך דמוקרטי. לא. אם הופכים את הדמוקרטיה לקרקס... לפחות לפיד, ארי, לא עשה שינוי כמעט בחברים במפלגה שלו. את אותה רשימה שהייתה לו בפעם הקודמת, הוא הביא בצורה מלאה. לא משנה, אבל אין... לא משנה, זה אבל... הורג רק במפלגת העבודה, כן, במרץ ובליכוד, כי... יש תהליכים דמוקרטיים. נכון, בבית היהודי. ובבית היהודי, וצריך לתגמל את המפלגות. אתה רואה אצל ליברמן שמותח ביקורת על כל העולם ואשתו, אתה רואה איך הוא משתמש בחברי הכנסת שלו, ופשוט זורק אותם. אתה רואה אנשים כמו אהרונוביץ' או... אומר שמיר, או אנשים כאלה שפשוט הושלחו מהרשימה, כאילו שנעשה בהם שימוש וזהו זה, ואיך מביאים חדשים, וכל כנסת אבל חדשה. אבל גם אם הם מתנהגים יפה, וגם אם הם מתנהגים לא יפה כדיקטטורים, גם אם הם דיקטטורים נאורים ונחמדים, ועושים טובה לרשימה ומשאירים את רובה, עדיין השיטה הזאת היא פסולה מעיקרה. לא, ברור. אתם בדרך? או שגם אם אתם בדרך את לא תגידי לי. וזה כדאי להגיד, אנחנו נגד ובשום פנים ואופן, ואף אחד מכם לא אומר את האמת, כי את לא סומכת על בוז'י, והוא לא סומך עלייך. אני לא מוצאת שום טעם וסיבה להצטרף לממשלה הזאת. לא שמעתי על השלום שעומד בפתח. לא שמעתי על... אני משמעת שהוא מגיף רוץ. איכשהו לא יצא לי לשמוע, ואנחנו נמצאים כעת בסיטואציה שהיא נורא נורא חזקה מבחינה אופוזיציונית, אם נדע לשמר אותה ולא לעשות, ולא להניח שטיח אדום בדמות כיזוז לאורן חזן, סיטואציה שבה לממשלה יש רוב של 61 ולאופוזיציה 59, זה חלומה של כל אופוזיציה, מהמקום הזה השמיים הם הגבול, ויכולה אפילו להיות סיטואציה, סיטואציה מסוימת, שבה הממשלה הזאת טיפול בגלל אורן חזנים ודומיהם, ולא נלך לבחירות, והנשיא, אחרי התייעצות עם הסיעות, יחליט שיש אפשרות שמישהו אחר ירכיב ממשלה, והמישהו אחר הזה יהיה יצחק הרצוג. יש סיכוי שהדבר הזה יקרה, וחבל, חבל להחמיץ את ההזדמנות הזאת. כל עוד הסיכוי הזה ברקע. זה לא קשור בכלל. הבחירות, אנחנו מפלגה דמוקרטית. אוקיי. יש לנו מועד לבחירת יור, הוא קורה בעוד שנה. האם אני אתמודד? באמת, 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 לא החלטתי. שמענו השבוע את ההחלטה של שר החינוך בנט ואת ההחלטה של שרת התרבות והספורט מירי רגב, כל אחד מהם בעניין אחר. את עושה הבחנה בין שתי החלטות, חברת הכנסת יחימוביץ'? כן, יש החלטה במתחם הסבירות, ההחלטה של השרה מירי רגב, והיא לא מתקבלת על הדעת. אי אפשר לרדוף אדם לשלשים ולריבעים אחרי תיאטרון אחר שלא קשור בכלל, כי הוא החליט החלטה שיכולה לעצבן אנשים, אבל לזכותו המלאה לא להופיע במקומות מסוימים. אגב, התיאטרון שהוא מופיע בו לא מחרים את המקומות האלה. לו זה היה תיאטרון מדינתי שמחרים חלקים מוכרים במדינת ישראל, זה היה סיפור אחר. כאן זו החלטה שהיא ברוטלית. יש בה אלמנט של צנזורה, של נקם, של פגיעה בילדים, יהודים וערבים, בלתי מתקבלת על הדעת. הסיפור של בנט,
הוא מעורר יותר הזדהות, כי אני לא הייתי רוצה לראות בתוכנית החינוך שום הצגה או יצירה אומנותית שבאה ומצדיקה ונכנסת לנימי נפשו של רוצח, של אנס, של טרוריסט, וזה חלק מהתהליך הלימודי. לו אני במקומו לא הייתי פוסלת, לו אני במקום כמובן לא הייתי פוסלת, לא הייתי נוקדת באף אחד מהצעדים האלה, אבל הצד של בנט הוא יותר סביר מבחינת ההתנהלות שלו. ארי? אני אפילו אחדד את זה לשני הכיוונים. קודם כל, אני חושב שההחלטה של בן, צריך להבחין בין עניין של חופש הביטוי שהוא קדוש וצריך לשמור עליו בכל מקרה, גם כשהדברים צורבים את הלב הקשים, לבין מימון ממשלתי. אין זכות חוקתית למימון ממשלתי, והצגה שברוחו או בהשראתו של עמי פופר לא היה מתקבל על הדעת שמשרד החינוך יממן אותה. פשוט לא היה מתקבל לדעת, לא היה עובר. ולכן התגובה של בנט עניינית, יש לו טיעון בעניין הזה. מאוד לא אהבתי את הצורה שהוא ניסה לרדוף אחרי הוועדה, כי זה כבר מגיע לחלק הבעייתי, וזה מתחבר למירי רגב. יש פה רוח רעה מסוכנת ממדרגה ראשונה. הפעולות של מירי רגב, הרדיפה של נורמן איסה, הניסיון לעונש קולקטיבי של התיאטרון, יש פה איזה גן טוטליטרי שהתפרץ פה, שפשוט מאיים על לב ליבה של הנפש של המדינה שלנו. זה דבר חמור מעין דוגמתו. עכשיו, היה גן טוטליטרי גם בשמאל. זה לא רק המצאה של הימין. אבל כרגע הימין בשלטון, והימין הקיצוני הזה שמירי רגב מבטאת, משתולל. הוא משתולל. מנחם בגין, לא לדבר זאב ז'בוטינסקי, המתהפך בקברו. לא היה עולה על הדעת. הניסיון הזה להשתיק אחרים, לא לקבל ביקורת. והאי הבנה בסיסית, לבוא להגיד לאומנים, אנחנו קיבלנו 30 מנדטים, אתם 20, זה אי הבנה בסיסית של תרבות ושל דמוקרטיה. עכשיו, מעבר לזה שזה סכנת נפשות לדמוקרטיה, זה סכנת נפשות למדינת ישראל. מירי רגב דיברה על לספק תחמושת לאויבינו, היא מספקת כרגע את התחמושת הכי מסוכנת לאויבינו. כי מדינת ישראל, כמו שראש הממשלה אמר קודם כל לאיש אורנג', אנחנו מקבלים תמיכה בעולם ביותנו דמוקרטיה. כשאנחנו שוחקים את הדמוקרטיה ואת הרוח החופשית בישראל, אנחנו מסכנים את עצמנו. ממש. גם צריך לזכור את הדבר הבסיסי, שדמוקרטיה זה לא רק שלטון הרוב שברגל דורסנית קובע לכולם מה הם יגידו ומה הם יחשבו. דמוקרטיה זה עוד לפני זה זכויות המיעוט. וכשרומסים את הדמוקרטיה ורומסים כל עמדה שהיא לא כעמדת השלטון, אנחנו הולכים למחוזות מאוד אפלים. כן, אוקיי. אני חייבת להגיד לך, אלה, אנחנו רואים כאן את ממדי הרכב והשחתה של פרשת רונאל פישר, עכשיו אנחנו רואים שימון וגירוז באלף דרכים, בין אם זה בתרומה לעמותה של האישה, שזה פחות חמור, בין אם הזמנה לשייט על היאכטה, בין אם כסף ממש, בין אם ארוחות טובות עם וויסקי, ואת יודעת... למה זה פחות? אז זה הכל בעצם תשתית לאני שותה, אני חד משמעית. גם לשטיין בעצם מה שעולה, ואני מבינה שהדברים נגדו במחש, כמו שאני מבינה, הם לא כאלה חמורים. לא, יש כאן דרגות שונות של חומרה, ואנחנו רואים מין תמנון. אתה מכין את התשתית, נכון, נכון. ללכוד ברשת את האנשים. תמנון ששולח את הזרועות שלו ומשמן, מגרז, מכין מראש, שלח לחמך, שלח את הוויסקי שלך, שלח תרומות, שלח כסף, ואז אתה מייצר לעצמך תשתית בתוך המשטרה, בתוך הגוף שאמור לגונן עלינו אזרחים, בתוך המשטרה, בתוך הפרקליט, בתוך המשטרה, בתוך הפרקליטות. את יודעת מה, לו אני היום מפכ"ל המשטרה, או השר לביטחון פנים, הייתי אומרת לשוטרים, חבר'ה, אין לכם חברים. זה מאוד מצער, אין לכם חברים. תביאו חברים, תהיו חברים של אנשים מהצבא, תהיו חברים של הורים של ילדים לאגן. שהמפכ"ל יגיד את זה לעצמו קודם. אבל ישאלו את עצמם, אבל ישאלו את עצמם בכירי משטרה. אגב, כמו שפוליטיקאים צריכים לשאול את עצמם, האם האדם הזה, המאוד מאוד עשיר, שפתאום נעשה חבר נורא טוב שלהם, האם הוא באמת מאוהב באישיות שלהם, או שיש כאן מין סוג של מנעד כוח שנועד... יש המון עיתונאים שהיו חברים של פישר, גם פה הביקורת לא מי יודע כמה. אבל אפרופו נציבות הביקורת על פרקליטות, החליטו שהיום משהו יוחרג משם. יוחרג, נכון. וצריך לזכור מתי הוקם גוף הביקורת הזה ומתי היה הרעיון. בתקופת אולמרט כראש ממשלה, כשהוא ירה לעבר כל מוסדות שלטון החוק. אז אולי צריך גם שאלה שיהיה תחת הביקורת שלהם. אולי, ואולי עוד גופים. וארי, מילה לסיום, בבקשה.
אני חושבת שהדברים באמת, השורה התחתונה היא באמת ההשחתה אל הדרגים הבכירים ביותר. השחתה כזאת בצמרת היא גרועה יותר מכל פשיעה אלימה אפילו אחרת, כי היא מרכיבה את כל הארגון, ממוטטת את האמון של הציבור, גם במוסדות שאמורים לגונן עליהם. צריך לזכור שהמוסדות האלה הם טובים, במשטרה יש אנשים ישרים. נכון. בפרקליטות יש פרקליטים מדהימים שעובדים קשה, אבל בתפוחים הרקובים האלה חייבים לטפל.